אלוהינו אדוני אחד, כבוד מעלת הרבנים השם עליהם יחיו. אנחנו רואים מוסר נוקב בפרשת השבוע על הפסוק כי איך העלה אל אבי שבשמיים והנער איננו איתי. זהו מוסר נוקב וקשה ולא פשוט. פשטות הפסוק, איך אדם יעלה לשמיים אחרי 120 שנה, ובעוונותינו הרבים והרעים, השיח דעתו מחינוך בניו ובנותיו. הגאון הגדול, בעל הלב אליהו, רב אלה לופיאן, היה מתבטא והיה אומר, לא מדובר פה רק על אב כלפי הבן שלו, מדובר פה על כל נער ונער שמשוטט ברחובות. ומחובתנו לדעת, לקרב אותו, ולחזק אותו כאילו זה הבן שלנו. אם בורא עולם זימן לך אותו, קח אותו בתור הבן שלך. אם בורא עולם קירב לך אותו, קח אותו בתור הילד שלך. מה שכתוב והנער, זה לא רק הנער שהוא הבן שלך, אלא אתה חייב לטפל בו ולהשגיח עליו כאילו זה הבן שלך. ואולי זה דברי הגמרא במסכת קידושין בדף למד בית עמוד א', שהגמרא אומרת כל המלמד את בן חברו תורה כאילו ילדו. מה זה כאילו ילדו? בסדר, מלמד בן חברו תורה, נחשב התלמיד שלו, הכל טוב ויפה, אבל להביא אותו למצב כאילו ילד אותו, יש פה איזה הפסק, יש פה איזה מרחק מסוים. מה זה כאילו ילדו? תדעו לכם, אדם שהביא בן לעולם ולא טיפל בחלק הרוחני שבו ולא עסק בחינוך שלו האמיתי, שיעמוד לו לשעה ולדורות, כאילו הוא לא ילד אותו, העשה החדעת שהאבא הביולוגי משיח דעתו מהבן שלו, ובא אדם אחר, כמו תלמיד חכם, רב בישראל, מנהיג, מחנך, ולוקח אותו, ומגדל אותו, הרי שבעצם הוא נוטל ותופס, וממלא מקום אבותיו הביולוגיים לאותו בן עצמו. וזו הגדרה נפלאה לומר, כי איך העלה אל אבי שבשמיים, אל תסתכל רק על הילדים שלך. תראה כמה ילדים, מה שנקרא היום, ילדי השכונה. תראה כמה נערים ושוטטים. וכנגד זה בא הכתרוג הגדול, שאם אדם גרם לנער, שחלילה וחס, לא יבוא לבית השם, יהיה נטוש ונוטש, ונושר מבית השם רחמנא ליצלן, אתה גם שותף לקלקול שלו, כי אתה גרמת לו שיתרחק מבית השם. כאן תבינו כמה התקיפות של מנהיגות בבתי השם צריכה להיות על ידי תורה ועל ידי מנהיגים בריאים בגופם, בראשם, בשכלם, בראייתם הנכונה ובהשקפת עולם התורה, לדעת איך להחזיק כל אחד ואחד בחינת דבק שלוש שניות. כמה פעמים בן אדם יכול לצעוק על ילדים? והוא גורם לילד הזה איזה מועקה ואיזה פצע קשה מאוד, כמו שאני שומע בהרבה מקומות לצערנו הרב. ואנשים, אני יצאתי מזה בגלל שצעקו עליי והרביצו לי, אחד תרביץ בצהריים, סלמה יהיה כאותי על דרך חבריך. כמה אנחנו צריכים לזה, בפרט בדורות שלנו האחרונים, וצריך הרבה זהירות בדבר. כי איך העלה אל אבי שבשמיים? אבל בשמיים יש פקולטה מסוימת שקוראים לה ימי הנערות, והנער איננו איתי. דרך אגב, לא רק לגבי הבנים, גם לגבי הנערות שלנו, כן? יש הרבה אנשים שבגיל מסוים כבר מתייצבים, מתיישבים, מה שנקרא מתרצנים, נהיים רציניים, אבל ימי הנערות שלהם הלכה ליבות, תדעו לכם. יש חשבון פתוח של ימי הנערות. בשמיים דנים את האדם, מה עשית בגיל הזה המפורסם שקוראים לו מגיל 0 עד גיל 20? איפה שוטטת, איפה שמת את עצמך, כן? דרך אגב, ה-20 שנה הראשונות של החיים, הם בעלי ההשפעה על כל העתיד של האדם. ה-20 שנה הראשונות של החיים, הם משמע, זה אני זוכר אותו היה בטלן, זה אני זוכר אותו היה לצן, זה אני זוכר, וכן וכן עזה הדרך. ימי הנער איננו איתי, כן? כל אחד צריך להשגיח על ימי הנערות שלו, מי שכבר לא נער, אז שהשגיח על ימי הנערות של הילדים שלו, וכבר התבטא גריס זיסמן, זכר צדיק וקדוש לברכה, מדוע בפרשת שמה, פרשת התפילין, כתוב שמה, ולימתם אותם מביניכם, וקשרתם אותם לאות על ידכם. מה הסמיכות בין
בין חינוך ילדי ישראל לבין תפילין. תפילין זה משהו, זה חוקי, זה הגיון, זה אין הרבה הבנות, כי לחם חוקי להטריפני, אבל חינוך זה דבר שהוא אמיתי והגיוני שצריך לדעת לחנך. בתפילין מצינו הלכה מיוחדת, דעת מרן, שאדם שמניח תפילין לא ישיח דעתו מהתפילין. וכשם שהנחת תפילין אסורה בהשיח הדעת, כי אם תשיח דעתך, אתה נכנס לספק ברכה שאינה צריכה, ואפילו קדושת התפילין כבר לא תהיה עליך. להבדיל, גם אדם שזוכה להיות אב בישראל, הוא צריך לדעת שאסור לו להשיח דעתו מחינוך בניו ובנותיו. וזה הסמיכות של וקשרתם אותם להיות על ידכם, ולמתם אותם את ביניכם. בין ולמתם אותם לוקשרתם אותם, סמיכות שני הפסוקים האלה באה להורות לנו לשאול דורות, שלא נשיח דעתנו מחינוך בנינו ובנותינו. וזה כי איך אלה אל אבי שבשמיים, והנער אינני אותי, חושבים שבשמיים דנים את האדם רק על קבעת את עם התורה, נסעת ונתת באמונה, כן? מה שכתוב שם בגמרא, האם עסקת בפריה ורבייה, הכוונה עסקת בפריה ורבייה, בלפרות ולרבות ולגדל את הילדים שלך לדרך התורה והקדושה. העיקר, הבן לומד פה, איפה הוא לומד? מקום דתי. מה זה מקום דתי? אתה יודע מה קורה שם? אתה יודע מי זה המלמד שלו? מי המחנכים שלו? יש בנים, יש בנות, יש בלבולים, יש הפרעות, דברים מחרידים, רחמנא ליצלן. מי ייקח את האחריות? מה אני אעשה? אני תרוד בפרנסה. אז מה אם אתה תרוד בפרנסה? כתוב מי שנכנס אב ומעטים בשמחה. מהרגע שאדם זכה להיות אב בישראל, הוא צריך למעט בשמחה שלו, אין מה לעשות, עבוד קשה. לגדל בני תורה זה דבר לא פשוט. לגדל תלמידי חכמים זה דבר לא פשוט. לגדל בית של תורה זה דבר לא פשוט. ואומר, מה אני אעשה? תורה, עבודה, כל הדברים האלה קשים עליי. יגיע יום אחד שהכל יצוף לך על הפנים. ושם תדע ותלמד איך להסתדר. היה הגאון הגדול, רעבד מקודש בעיר מיקנס, רבי רפאל ברוך תולדנו. פעם שאלו את הרב, מפני מה ביניהם של חכמים אינם חכמים? אמר להם, זה גמרא מפורשת, מפני שטרודים בציבור, ומרוב שטרודים בציבור, אין זמן לשבת ולהתעסק איתם. אמרו לו, ואיך הרב זכה שברוך השם יצאו ממנו, מבני בניו, ראשי ישיבות, ראשי ישיבות בעולם התורה במשפחת תולדנו ועוד כהנה וכהנה. אמר להם, אני אגיד לכם, אני עשיתי עסק עם הקדוש ברוך הוא. זה לא ריבונו של עולם. אני תרוד בציבור. ואני תרוד בבניך, ריבונו של עולם. בוא נעשה איתך עסקה. אני אתעסק ויתפל בילדים שלך, ואתה תדאג שיתפלו בילדים שלי. ככה, רבי רפאי ברוך תולדנו, ככה עשה עסקה עם הקדוש ברוך הוא. אמר, אני לא רוצה להיות חס ושלום בלטותה, וברשימה הקלוקלת שקוראים לה, כי איך אעלה אל אבי שבשמיים, והנער איננו איתי. השם יזכה אותנו להתחזק בתורה ויראת שמיים, שלא נשיח דעתנו מבנינו.